שלום צופי ערוץ 20, אנחנו במשדר מיוחד לכבוד תשעה באב. ירדנו אל מתחת לאדמה, בעיר העתיקה ברובע היהודי, והגענו אל הרובע ההרודיאני. רובע שכולו חפור מתחת לאדמה ומכיל בתי כהנים מימי הבית השני. נמצא איתנו הרצל בן ארי, מנכ"ל החברה לשיקום ולפיתוח הרובע היהודי. הרצל, תודה שערכת אותנו כאן. ברוכים הבאים. תגיד, אנחנו נמצאים פה, אבל כשירדנו למטה, ראינו שירושלים לא חרבה. אנחנו מתאבלים היום הזה על החורבן, אבל ירושלים היא לא חרבה. האמת היא שכל עוד שבית המקדש לא נבנה, עדיין אנחנו מדברים על ירושלים שהיא חרבה. אבל אנחנו צריכים, כשאנחנו קוראים את מגילת איכה, אז אנחנו רואים את כל השבר, רואים את האסון הנורא שקורה בעם ישראל, את החורבן, את הגלות, את הג'נוסייד הנורא. ואנחנו מאבדים דבר מאוד חשוב. תסתכלו כאן, אנחנו נמצאים ברובע ההרודיאני, מקום שמראה את ירושלים בתפארתה. ובעזרת השם, הרובע היהודי הוא מתחדש, הוא משתפר. לובש פנים חדשות כל שנה מחדש. לובש פנים חדשות, כל יום אנחנו עובדים על זה ממש, על מנת להעביר את התחושה הזו שההיסטורית של תקופת בית ראשון, תקופת בית שני, וגם עכשיו התקופה של בית שלישי שאנחנו נמצאים ממש בבניינו. אז בעזרת השם, את המסר הזה שאנחנו כילדים חווינו עוד לפני שירושלים אוחדה, אנחנו רוצים להעביר את המסר הזה גם לנינים שלנו, שיעבירו את זה לנינים שלהם אחר כך, את החשיבות ואת הערגה הגדולה של יהודי בכל דור ודור, את הכיסופים שרבי יהודה הלוי אומר, קריאה יפהפייה, קריאה למלך רב. כלילת יופי. לך נחשפה נפשי מפאתי מערב, את החלום הזה, כי אחרת זה יגדה. ואנחנו צריכים לגרום לכך שכל ילד בעם ישראל, שידע את ההשכות שלנו לירושלים ואת החשיבות שלה, אנחנו בשלבים של גאולה שלמה, בעזרת השם, המשיח יגיע כל יום. אמן ואמן. הרצל, אנחנו רגילים מדי שנה לבוא לכאן ולקרוא את מגילת איכה בחורבותיה של ירושלים בבית הכנסת תפארת ישראל. פעם זה היה אפילו בחורבות של החורבה. האם גם השנה מתקיימות קריאות מגילה כאלה? לשמחתנו, בית הכנסת תפארת ישראל, שהיה גל של חורבה ענקית, אנחנו ברוך השם פעילנו את כל החורבה, וכבר הגענו לגובה אפס, הגענו לגובה של הרחוב בבניין של אז אין יותר חורבה. אין כבר חורבה, אבל עדיין הבניין לא הוקם. בעזרת השם, אני מקווה שתוך שנתיים אנחנו נראה את הבניין עומד על תילו, נסיים את כל העבודות, בעזרת השם, תוך שלוש שנים. אז אנחנו נקווה לבוא לראות את ירושלים בבניינה. בהחלט, אני מזמין אתכם משפחות הבית, תבואו לירושלים, תבואו לעיר העתיקה, תבואו לרובע היהודי. יש פה המון דברים שאתם עוברים ליד ואתם לא מכירים, כמו המקום הזה. ברוכים הבאים. הרצל בן ארי, תודה רבה לך שהיית איתנו. בהחלט, תודה רבה לכם. אנחנו נקדם את הרב דוד אנסבכר, יועץ התיירות של חברה לפיתוח הרובע היהודי. דוד. שלום לך. שלום וברכה. תספר לנו קצת איפה אנחנו. אנחנו נמצאים בתוך וילה. האמת שאם מסתכלים, מתבוננים על הווילה עצמה, אנחנו לא כל כך יודעים אם אנחנו נמצאים בירושלים או ברומא. וילה מפוארת, אנחנו יכולים לראות פה את החצר המרכזית שלה, אנחנו יכולים לראות את המדרגות שעולות לקומה השנייה, דיינו, אנחנו נמצאים בקומת הקעקע. תספר לי על מי גר כאן. אני ממש סקרנית. את יודעת, יש פסטיבל שנקרא בתים מבפנים, שבהם אנחנו נכנסים לתוך בתים, ויש איזשהו רגע של מציצנות. מי גר כאן? אז מעניין לראות את השאלה, מתבוננים, מוצאים פסיפסים, מוצאים בורות מים גדולים, מוצאים מקוואות, מוצאים כלי אבן רבים. ברור שחי כאן או חיה כאן משפחה עשירה. משפחה אחת? משפחה בבית הזה, ככל הנראה משפחה אחת, משפחת אצולה, משפחת עשירה, שיש לה הרבה מאוד כסף כדי לתפעל את כל המערך הזה של בורות מים, של אמבטיות, של בתי מרחץ, של כלי אבן. מה אתה יכול לספר לנו ברמה היסטורית? אבל אנשים הללו שחיים כאן, מצד אחד חיים בנורמה, שמתאימה מאוד לאצולה הרומית, בפומפיי, ברומא, ומצד שני, יש להם הקפדה הלכתית. אנחנו מוצאים שיש להם פסיפסים שאין בהם צורות אדם, אנחנו מוצאים הרבה מאוד כלי אבן, זה אומר שהם שמרו על טהרה. אבל יש כאן פער גדול של מעמדות בין היושבים כאן
לבין היושבים בעיר התחתונה, שמשמשים כמשרתים, כעבדים. Mm-hmm. העיר התחתונה באזור עיר דוד, שם חיים אנשים בצפיפות, שם אנשים חיים בתנאים קשים מאוד, והם משרתים את האנשים כאן. אבל העובדה שכאן חיה משפחה, שהיא מצד אחד משפחה עשירה, שיש לה את היכולת לבנות את כל הקומפלקס הזה ולתחזק אותו, ומצד שני היא מקפידה על ההלכה, לכאורה שלמות. כאן באים חז"ל ומפרשים את מה שאנחנו רואים, ומספרים לנו סיפורים שמשלימים, כמו הסיפור על קמצא ובר קמצא, שיכול להיות שאירע באחד הטרקלינים המפוארים של האנשים שחיו כאן, ושהיינו מאוד מעוניינים לפגוש אותם. זאת אומרת שלכאורה אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים איזה יופי מי שחי כאן, אבל בעצם חז"ל מגיעים עם משקפיים אחרות ומלמדים אותנו, מספרים לנו קצת על מאחורי הקלעים. הם משלימים לנו את התמונה, והם אומרים, שימו לב, יש כאן הבדלי מעמדות, שימו לב, יש כאן אנשים שחובטים את העם במקלות שלהם ורודים. שחובטים את העם. כהנים, עשירים, אנשים שחיו כאן באצולה במעמד העליון. שימו לב, יש כאן אנשים שחשובה להם תארת כלים יותר מאשר שפיכות דמים. משום שמספרים לסיפור על מעשה של שני כהנים שהיו רצים בכבש, והגיע אחד בתחרות לפני חברו לראש המזבח, והשני שולף סכין שמיועד לעבודת הקורבנות, לעבודת הקודש, ותוקע לו בליבו של השני. למה דוקר אותו? הוא דוקר אותו, כי הוא רצה במלאכה, והשני הקדים אותו בעשיריות השנייה במרוץ. כדי לשרת את הקודש, הוא רוצח את השני. אבל בזה לא מסתיים הסיפור, כאשר מגיע האבא של הנרצח, במקום לבכות את מר גורלו, הוא אומר, הוציאו מהר את הסכין מליבו, כי עדיין בני חי, והסכין לא נטמעה. וחז"ל אומרים, הסכין כשרה? ללמדך, הסכין לא נטמעה, הסכין כשרה, אפשר עדיין לשחוט את הקורבנות. וחז"ל שמים את הפרדוקס, את הדרמה הזאת, כדי לומר, ללמדך שחמורה להם תארת כלים יותר משפיכות דמים. מצד אחד, בית כל כך יפה ומפואר, ומצד שני, הערכים. השתבשה עליהם דעתה לגמרי, ככה לפי חז"ל, גם בסיפור קמצא ובר קמצא, גם בסיפור שני הכהנים. את יודעת שאנחנו מהלכים בתוך הבית הזה, יש הרבה נקודות שיכולות לתפוס את עינינו. וכל אחד בוחר במה להתמקד. יש כאן פסיפסים מרשימים מאוד שהוחלפו לפי התקופה. יש כאן חריטה של מנורת המקדש. שתכף נראה אותה, אבל דוד, שתי מילים לסיכום. אבל אני רוצה להתמקד בנקודה אחת, ואני קורא לה פאר או אפר. יש פה פאר אדיר בבית הזה, וזה צד את עינינו, וזה מספר סיפור מרשים מאוד של ירושלים בתפארתה, אבל יש כאן נקודה אחת של אפר, קורת עץ שרופה מחורבן הבית השני. שתכף נראה אותה. ערימת אפר ואפר, שמעורבבים ומספרים את הסיפור. הבית הזה הוא בית מרשים, בית של פאר, אבל יש בו עמה על עמה, כפי שאנחנו מכירים, זכר לחורבן, שאומר, תזכרו מי חי כאן, ולמה הבית הזה חרב והבית הזה לא הושלם ולא שרד. אבל אני רוצה לסיים בקינה האחרונה שאומרים בסוף תשעה באב, קינה ששרים אותה. הקינה הזאת משווה את היציאה ממצרים ליציאה מירושלים. בצאתי ממצרים, בצאתי מירושלים. והבית האחרון אומר, בצאתי בשובי לירושלים. זאת אומרת, והעובדה שאנחנו מטיילים כאן עכשיו, והבית הזה משוקם, ומעלינו ישנה ישיבה גדולה, ישיבת הכותל, ומאחריה יש את ישיבת פורת יוסף, שבה שוקקים חיים, ונשמע שוב כל התורה. דוד, אנחנו חייבים לעבור הלאה. ריגשת אותנו מאוד, ותודה על זה. וכל מה שאמרת, בעצם אתה יודע שהיינו פה קודם וצילמנו ממש כמה נקודות, גם של פאר וגם של אפר, אנחנו נצא לראות אותם עכשיו, את הסיור שצילמנו קודם, תצטרף אלינו. בשמחה, תודה רבה. נהדר, אז קדימה. אז אני חשבתי שכבר ירדנו מתחת לאדמה כשנכנסנו אל הרובע ההרודיאני, אבל מסתבר שגם כאן, מתחת לאדמה, יש עוד לאן לרדת. פרופסור בועז איסו, שמשך אותנו עוד יותר אל המרתפים של אנשי ירושלים. בועז, איפה אנחנו? אנחנו מקווה תערה. אנחנו במקווה תערה מסוף תקופת הבית השני. רגע, פה עכשיו יש כן, מים. כן, אנחנו ממש עכשיו יושבים על המדרגות שהוליכו אל המקווה הזה מתוך החצר שבמרכז בית המגורים הזה. ואני אגיד לך, אני מתרגש להיות כאן. כי אני עוסק הרבה שנים במקוואות תערה. כן, אתה רגיל בעצם לראות את המראות האלה. דווקא מחוץ ירושלים. ומבחינתי זו התרגשות גדולה להיות במרתף של בית שחרב בשנת 70 כאן בעיר העליונה בירושלים. מה מיוחד דווקא בקומפלקס המגורים הזה? אני קודם כל
נהניתי מאוד לשמוע את כל קודמיי כאן, ולשמוע את הצד הרוחני יותר. אני יותר נצמד על האבנים. איש של אבנים. אבנים וסלעים. אז מה מספרות לנו האבנים? ייחודו של המקום, שיש כאן הזדמנות מיוחדת לראות בתי מגורים מסוף תקופת הבית השני, נגיד 100 שנים האחרונות, לקיומה של העיר העליונה. ממש לקראת הסוף של ירושלים. בדיוק כך, ונוצרה כאן הזדמנות בעקבות ייחודה של ירושלים לחשוף שטח גדול, לשמר אותו ולהציג אותו לקהל מתחת לבתים העכשוויים, בשילוב באמת מיוחד של ישן וחדש. והרי היו בירושלים הרבה מאוד בתי מגורים פרטיים, אבל רק כאן ניתן ממש לבקר, להגיע, לגעת, לראות את בתי המגורים של נכבדי ירושלים, אלה אנשים עמידים, בתים של אנשים בעלי אמצעים, כי בשאר המקומות ברור שהיו הרבה מאוד בתים כאלה, אבל אם שרד מהם משהו, אז שרדו מהם בדלים. זאת אומרת, אתם רגילים למצוא חצי קיר. בדיוק. חצי קיר ורבע פינה ואיזה מתקן חצוב, וכאן באמת נוצרה הזדמנות לחשוף שטחים גדולים. איך זה ללמוד. קרה? ללמוד. כי אחרי 67 הגענו אל הרובע החרב, והפרנסי העיר והמדינה ראו לנכון לשקם את הרובע. לשקם, זאת אומרת לבנות למעלה. לשקם, לבנות למעלה, וזו הייתה בעצם חפירת הצלה שנמשכה הרבה שנים בניהולם של פרופסור אביגד והפרופסורים היום. הלל גבע. ורוני רייך ועמי מזר ואחרים. והם עבדו כאן שנים רבות, מ-69 ועד 82. כשבעצם המטרה לא הייתה רק לבנות לגובה, אלא גם לחפור כלפי מטה. המשימה הייתה לחשוף את עברה של ירושלים, ללמוד את עברה של ירושלים, ולמצוא אחר כך את הדרך לשלב ישן וחדש. כלומר, לשלב, להציג, לשמר, לאפשר ביקורים בישן, ומצד שני, לאפשר מגורים על גבי עמודים, על גבי כלונסאות. בעצם דוד סיפר לנו שממש מעלנו נמצאת ישיבת הכותל. בועז, עוד משהו מיוחד על המקום הזה, לפני שנעבור הלאה? אז יש פה מקווה טהרה, וראינו מלמעלה את, את הפסיפסים. אז מבחינת המקוואות צריך להבין שבכל בית אב כאן יש כמה מקוואות טהרה. בבית פרטי יש מקווה טהרה. כן, כלומר, יהודי ירושלים בסוף תקופת הבית השני מקפידים בענייני טומאה וטהרה. הנושא הזה מעסיק אותם, ובכל בית אנחנו מוצאים בצד מרכיבים קיומיים, כמו בורות מים ומחסנים, מחסני מזון, אנחנו מוצאים את המתקנים האלה שתכליתם טהרה פולחנית. בצידם יש מתקני רחצה. רגילים. זאת אומרת, גם אמבטיות, אבל מקווה. הרחצה, בדיוק. האמבטיות, הרחצה, וגם בתי מרחץ פרטיים. שזה גם דבר נדיר לתקופה. שזה דבר נדיר ומיוחד, והשילוב הזה מאוד מעניין. כן? כלומר, המקוואות הם מבחינתם צורך ממש קיומי. ההקפדה בענייני טומאה וטהרה. אז אחרי שראינו את העולם התחתון של הבתים של אנשי ירושלים, אנחנו נעלה למעלה, נלך לתחנה הבאה ונראה מה היה פה למעלה בתוך הבתים ממש. בדיוק. נראה קדימה. קצת פסיפסים יפים ואולי כמה ממצאים מרתקים. אז בואו נלך. יצאנו מהמרתפים, ירדנו עוד קצת במעבה האדמה, ופתאום תוך כדי שאנחנו הולכים פה, מצאנו גרפיטי בין 2000 שנה. בועז, איך הם התנהגו? טוב, אז קודם כל צריך להבין שחפירות הרובע העלו שפע של ממצאים, והממצאים הללו פורסמו פרסום מדעי, כך שאפשר לגשת ולקרוא וללמוד עליהם. היום בסיור אנחנו בדקנו, החלטנו להתמקד בשני ממצאים שהם מיוחדים ויוצאי דופן. הממצא כאן מעלינו רפליקה למעשה, כי המקור במוזיאון ישראל. רפליקה זה אומר שזה העתק. רפליקה זה אומר שזה העתק, אחד לאחד, אחד לאחד. ממצא סופר חשוב, חריטה, גרפיטו של מנורה,
וזה למעשה אחד התיאורים הקדומים ביותר שיש לנו של מנורת המקדש, תיאור שנעשה על ידי עד ראייה, אדם שהכיר את המקדש, הכיר את כלי המקדש, ושחזר הביתה יום אחד, חזר הביתה ויום אחד הוא תיאר את אשר ראו עיניו. לצד המנורה יש חפצים נוספים, אולי שולחן לחם הפנים, כן, יש התלבטות מה עוד מתואר שם בצד המנורה. והתיאור הזה מאוד מאוד חשוב, כי הסמל של מדינת ישראל, הרי לקוח משאר טיטוס, ואני מאוד מקווה שנראה בתוכנית את שאר טיטוס, את המנורה שם בשאר טיטוס, אבל, אבל צריך להבין שחלקה העליון של המנורה שמובלת שם כאחד מכלי השלל, שהחיילים הרומאים שודדים כאן רומא. במקדש בירושלים, החלק התחתון, החלק העליון הוא מקורי, הוא תיאור מימן, אך החלק התחתון של המנורה, של המנורה הוא חלק מכאן שעוצב, פותח במיוחד על ידי הרומאים לטובת אותה תהלוכה. זה השערה או שזה על בטוח? זאת השערה מבוססת. כן? אבל רגע, אם אנחנו באמת מסתכלים פה, אז, אנחנו רואים אז הבסיס, תחתית אחרת ממה שאנחנו רגילים. הבסיס המשולש הזה הוא הבסיס המקורי, המקורי, האמיתי. מה שמופיע בשער טיטוס ומה שמופיע גם בתעודות הזהות שלנו הוא בחלקו מקורי ובחלקו השלמה של של הרומאים. של הרומאים. אני חייבת לשאול שאלה. כן. הרומאים החריבו את ירושלים, גנבו את כלי המקדש והביאו אותם לרומא. מה היה להם עניין כל כך חשוב לשפץ מנורה שהם הרגע גנבו? הרומאים, קודם כל, זה נושא להרצאה גדולה וארוכה, ואני לא בטוח שיש לנו את הזמן. אבל מבחינת וספסיאן וטיטוס, זהו ניצחונם הגדול. לא רק ניצחונם הגדול האישי, אלא גם הניצחון הזה מסמל בעצם את הניצחון של האלילים הרומאים על האל היהודי הוותיק הזה. אירוע מאוד חשוב מבחינת הקיסרים הפלאביים, טיטוס וספסיאנוס, והם הנציחו את האירוע הזה בשפע של דרכים. אחת הדרכים הייתה אותה תהלוכה מאוד מפוארת ומפורסמת, שאנחנו יודעים היום להתחקות אחר מסלולה ברומא. מה היו התחנות של אותו מצד כמה ניצחון? כמה תחנות, ולאורך התחנות האלה אנחנו גם מכירים, כלומר הקולוסיאום, הייתה שם כתובת. שציינה שהקולוסיאום נבנה מן השלל של היהודים. אבל רגע, אתה עוד פעם הולך לרומא ועוד נגיע לשם היום. שער טיטוס, יש את שער טיטוס המפורסם, אבל היה שער נוסף בקירקוס מקסימוס, גם הוא עם כתובת שהנציחה את ניצחונם הגדול של טיטוס. זאת אומרת, היה להם באמת על מה להתגאות אחרי חורבן ירושלים. בדיוק, מבחינתם. וכמובן, סדרת מטבעות יהודה השבויה, שהפלאבים... יהודי הקפטה שהפלאבים טבעו במשך שנים ארוכות. שחלקה דיוקן של אותו קיסר שהיה חתום על חורבן כן, המקדש, ובשני כן. מוצגת ירושלים סמלים, בחורבן. סמלים, סמלים שמייצגים את העם היהודי המושפל, השבוי, את יהודה השבויה, עץ התמר המסמל את יהודה, והכתובת עצמה, יהודי הקפטה, או ביוונית יודאיאס אייה לוקיאס. אבל זה באמת נושא להרצאה נפרדת, אולי אחר כך. כן, אבל רגע, אז בעצם יש לנו פה את המנורה, כשהבסיס שלה הוא הבסיס המקורי לטענתך, כשמה שנראה תכף בשער טיטוס הוא כבר איזשהי שינוי רומאי שנעשה, למה? ובזה נסיים את התחנה הזאת. בדיוק, בדיוק. למה? בשער טיטוס? כדי להתפאר בעצם לצורך, עושים לצורך, לצורך, לצורך התהלוכה, הם עיצבו, עיצבו מעין... מעין נקרא לזה אלונקה להובלת שרואים אותה בתבלית, אלונקה, ועליה רואים את שולחן, כנראה שולחן לחם הפנים, רואים חצוצרות, רואים גביע, אולי גביע עומר, ועוד כמה שלט גדול, כן, מן הסתם היה כתוב שם די יודייס של היהודים. כלומר, סצנה שלמה, כמובן החיילים הרומאים הנושאים את כלי המקדש בתוך שער, תסתכלו טוב טוב. בתבלית הזה. מכאן, מאותו תחריט של המנורה שנעשה על ידי מי שראה אותה, אולי נלך לבקר בסלון שלו? מה אתה אומר? קדימה, קדימה. יאללה. אחרייך רעות. לסלון. הגענו לסלון
של תושבי העיר העליונה של ירושלים, התחלנו במקווה שלהם, עלינו טיפה למעלה, ראינו גרפיטי של אחד מיושבי ירושלים שראה בעיניו את המנורה ואף צייר אותה בשבילנו, ועכשיו אנחנו כאן בסלון, לסלון הזה יש שם, קוראים לו טרקלין, אמרת לי. מה זה? אז קודם כל, המילה טרקלין נכנסת לשפה העברית וללשון חז"ל מן היוונית, וביוונית טרי שלוש, קלינה קלינה אלה ספות, שלוש ספות הסבה המוצבות בצורת האות ח' סביב פסיפס יפה, זהו טרקלין, וזה מקום שבו בעולם ההלניסטי והרומי נוהגים לערוך ארוחות, חדר הסבה כזה. חדר הסבה, הם אוכלים, מבלים את זמנם בנעימים בהסבה, וכאן יש לנו טרקלין אחד. לא מצאנו את הספות אבל. לא מצאנו את הספות כי רעיתים מעץ לא שורדים באקלים הלך של ירושלים. פה ושם יש לנו קצת מסמרים או קצת פרזול או איזה רגל יפה מברונזה, אבל העץ עצמו לא שורד באקלים של ירושלים. אז איפה היו הספות פה? והספות צריך להציב אותם מסביב בצורת האות ח', ובאמצע יש לנו את הפסיפס היפה הזה. שהוא לא היחיד שראינו, טיילנו פה וראינו כמה פסיפסים ודוד גם התייחס אליהם. בדיוק, אם תשימו לב, הפסיפסים היפהפיים הללו כאן הם כולם עם דגמים גיאומטריים, צמחיים, הם מקפידים להימנע מתיאורי דמויות, והמגמה הזאת מאפיינת את כל האומנות היהודית בסוף תקופת הבית השני. הימנעות כמעט מוחלטת מתיאורי דמויות. בנוסף, אנחנו רואים כאן אולי רק נדגיש ונחזור למה שדוד אמר, שזה לא במקרה שנמנעים מתיאורי דמויות, זה לא כי לא אוהבים את הדמויות, אלא כיוון שההלכה היהודית אוסרת על זה. כי בפרק הזמן הזה, ופרק הזמן הזה הייתי אומר מן החשמונאים ועד בר כוכבה, היהודים מאוד מקפידים על האיסור הזה. לפני כן אנחנו נמצא תיאורי דמויות, לאחר מכן אנחנו נמצא תיאורי דמויות, כולל בבתי הכנסת של תקופת המשנה והתלמוד, אבל בפרק הזמן הזה היהדות היא נמנעת מתיאורים שכאלה. ואנשי ירושלים נותנים לנו דוגמה חיה לכך. ואנשי ירושלים של תקופת, של סוף תקופת הבית השני, מאוד מקפידים בענייני טומאה וטהרה, ראינו קודם את המקווה, ראינו את כלי האבן, וגם כאן יש לנו נציגים לאותה משפחה מרתקת של כלי אבן, שני כלים גדולים, נפחם כ-50-60 ליטר, לכלים האלה אנחנו קוראים כלל, שוב בעקבות המינוח הקדום, כלי כלל, והכלים האלה שימשו למים, כלומר באותו משתה מילאו אותם במים. זאת אומרת כל הזמן מעלה מילאו מבורות כן, המים שאת חלקם בדיוק, ראינו בדיוק, כאן. בדיוק. ולמה דווקא כלי אבן? כי עסקנו כבר בענייני טומאה וטהרה, האבן לא מקבלת טומאה, להבדיל מכלי החרס שנטמאים ויש צורך לפסול אותם, לשבור אותם, לשבור אותם. ואז לקנות חדש. ואז לקנות חדש, אז כלי האבן לא מקבלים טומאה, ואנחנו מוצאים בסוף תקופת הבית השני שפע של כלי אבן מטיפוסים שונים, עשויים בקרצוף או עשויים בחריטה, באמצעות מחרטה. אלה הגדולים האלה עשויים במחרטה. אבן היא גם יותר יקרה מחרס? אבן אולי התהליך, תהליך, לא הייתי אומר שחומר הגלם הוא יותר יקר, כי אם את הולכת לאזור הר הצופים, הר הזיתים ומזרחה משם למדבר יהודה, אז יש שפע, שפע של קרטון, וזה בא באמת משם מן האזורים הללו, מצאו בתי מלאכה של קרטון שכזה, כלומר חומר הגלם הוא לא חומר יקר, צריך למצוא את הקרטון האיכותי. התהליך, כמובן תהליך הייצור וההפקה, הוא ארוך ומורכב יותר מתהליך הייצור של כלי אחר. ובכל זאת היו פה אנשים שהיה להם את בחירה להשקיע דווקא כן, בכלי אבל אבן. אבל לא רק כאן, לא רק כאן ראות, אנחנו מוצאים שימוש בכלי אבן, כלי אבן הם ממש סממן אתני, כלומר כשאנחנו מוצאים מקוואות או כלי אבן, אנחנו יודעים שאלה יהודים, ואנחנו מוצאים אותם במאות אתרים ביהודה, ולא רק ביהודה, כלי אבן מוצאים גם בגליל וגם בגולן, באזורים נוספים של הארץ, כלומר איפה שיש יהודים, יש כלי אבן בפרק הזמן הזה, בצורה מובהקת, וגם אחר כך, למעשה עד מרד בר כוכבה, משתמשים בכלי אבן, מקפידים על ענייני טומאה וטהרה. אז ראינו את המקוואות, ראינו את התחריט של המנורה, ראינו כאן כלי אבן ופסיפס שהוא נקי מדמויות, ואנחנו צריכים ללכת כדי לראות מה קרה לאותם אנשים שגרו כאן.
שמענו על החברה, על אותם אנשים שחיו כאן ברובע ההרודיאני, בעיר העליונה של ירושלים, ונמצא איתנו אריאל פוגלמן. שלום, מה נשמע? שלום אריאל, זה תשעה באב, אנחנו עוד לא יודעים אם אפשר להגיד שלום או אי אפשר להגיד שלום. אריאל, מה קרה לאותם אנשים? ראינו עם פרופסור בועז איסו את אחריתם, את הבתים השרופים. מה קרה לאנשים? וואו. אנחנו נמצאים פה ברובע ההרודיאני, ובאחד החדרים כאן שנקרא הבית השרוף, ממש מצאו גופות של אנשים עם כלי הנשק. כנראה כלי נשק שבהם הם התנגדו לפולש הרומי כשהוא שרף כאן את העיר. מתי מצאו? נחמן אביגד חופר כאן, מתחיל ממש אחרי מלחמת ששת הימים, 69, מתחילות חפירות, עשור שלם. באמת שסיפור מדהים. בדיוק אני נולדתי כשהסתיימו החפירות, ואימא שלי מספרת איך היא הגיעה לכאן. אנחנו גדלנו לכאן כאן ברובעי. לכאן, כי גדלת כאן. כן, כן. בין העתיקות. והכל היה מכוסה אפר. אפר שחור. אפר שכבה אדירה של חורבן, שממש אפשר היה לגעת בו. עכשיו, אימא שלי מספרת שעוד היה חם. המדענים מסבירים שיש איזו ריאקציה כימית שם, בחומר אורגני שהוא מתחת לקרקע. שאמיתית יכול להיות שאפר החורבן נשאר חם 2,000 שנה וחיכה שתבואו, שתחזרו. זה סיפור יפה. מבחינתה? כן. אוקיי, אז הבית השרוף. ובבית השרוף נמצאו ממש הגופות של אנשים עם כלי הנשק שאיתם הם ניסו לעמוד על נפשם. ומבחינת האנשים, גם כל הממצא שסביבנו. וואו, איזו יוקרה, הפספסים, הפרסקו, העמודים, כל מה שראיתם פה עם בועז, זה מראה לנו קצת מהאנשים, וגם מראה לנו קצת ניתוק חברתי, לא במובן של קורונה, אבל ניתוק חברתי, ניתוק של אנשים אחד מן השני. תסביר. של שכבות בעם. לא משנה איפה נקרא. אם אנחנו הולכים לתלמוד וקוראים את האגדה הכל כך יפה של קמצא ובר קמצא, שיוצא ממנה של שנאת חינם חרבה ירושלים, וגם אם אנחנו קוראים אצל יוסף בן מתתיהו, היסטוריה, איסיים וקנאים ופרושים וצדוקים שאולי ממש חיו כאן, ואיך... חברה שמחולקת לכיתות ולקבוצות, והיא כולה שסועה, הם לא יודעים לתקשר ביניהם. לא יודעים לתקשר, והעניין של ערבות הדדית, של אכפתיות, של להרים את המבט לא רק על איפה שאני עכשיו, אלא גם על מי שנמצא בתנאים פחות טובים. הזיכרון הזה של אחדות ושל המצוות הכי בסיסיות, של מה אני אמור לעשות כאן, מה זה אומר ואהבת לרעך כמוך, לא משנה איפה אנחנו קוראים, הדברים האלה לא היו פה. השכבת אפר הזו, שהיא מבחינתי הדבר הכי מרגש והכי מלמד שעדיין נשאר פה, עם כל היופי האדריכלי המדהים הזה, השכבת אפר הזו מזכירה לנו את הלקח הזה. את החובה שלנו ללמוד מהעבר ולהיות בתוך אהבת חינם ולעזוב את השנאת חינם שיש לנו פה פשוט יותר מדי לצערי גם היום. צריך ללמוד מההיסטוריה. לגמרי. כמו שלימדו אותנו. אבל תגיד, היו כאן אנשים, בתיהם חרבו, חלקם באמת נשארו כאן מתחת להריסות עם הנשקים ביד. מה קרה לכל האחרים? קודם כל אנחנו כאן. ואנחנו בסוף. כאן כדי לספר את הסיפור. וזה בזכות אנשים שחשבו מחוץ לקופסה. והמנהיג שלהם זה נשיא הסנהדרין רבן יוחנן בן זכאי. תושב ירושלים, איש ירושלים. איש ירושלים שנמצא במצור כפול. בזמן שהמלחמה משתוללת שיש מצור על העיר, הוא במצור כפול. אי אפשר לצאת כהרומאים במצור על העיר. וחוץ מזה, בגלל מלחמת האחים הזו, יש מצור ששמים הקנאים, על כל התושבים אומרים, אסור לצאת, אסור להסגיר את עצמך לרומים, אסור לבוא במסע ומתן, הוא צריך לביים לעצמו מסע לוויה. למה? לאן יש לו ללכת? כי מירושלים יוצאים רק בארון מתים, והוא רוצה לצאת ולהיכנס לאיזשהו מסע ומתן עם מי שיהיה הקיסר הבא של רומא. רגע, רגע, רגע. הוא נשיא הסנהדרין, אנחנו תמיד לימדו אותנו שהמנהיגים שלנו צריכים ללכת בראש, אבל ללכת בראש ולהישאר, מה, הוא נוטש את הספינה? הוא מציל את הספינה. תסביר. אז הספינה של ירושלים טובעת. בית המקדש, אחד הכינויים שלו, אורו של עולם. אבל יש עוד הרבה מאוד אור שאפשר להציל.
אולי נספר את הסיפור רגע של... כן, בטח. אז יוצא מסע לוויה מבוים. ממש לא היה מבייש את הבימאים שיש לנו כאן. הוא מודיע לצון מריתו, בעצם מודיעים לצון מריתו שהוא מת. מה זה מודיעים? פשקבילים, כרזות, מת גדול התורה, נשיא הסנדרין, מה יהיה לתורה, מה יהיה לירושלים, ויוצא מסע לוויה, מגיע לשערי העיר הקנאים, שגזרו שרק מי שמת יכול לצאת, באים לעשות וידוא הריגה, לדקור את הארון. אבל הוא חי. יש איש בתוך הארון. התלמידים שנושאים את הארון מתחילים לצעוק, מה קרה לכם? אפילו הכבוד לתורה, זה נשיא הסנדרין, חילול המת. מתחילות צעקות בשער העיר ונותנים לארון לצאת. זאת אומרת, אל תבזו את הגופה רק כדי להעביר את זה, והם קונים את זה. נכון. אז הם יוצאים החוצה, ולאן הוא הולך? וככה, התלמוד ממשיך לספר שרבן יוחנן בן זכאי הולך ונכנס לתוך המחנה הרומי ומתייצב לפני אספסיאנוס. אספסיאנוס שחיק עצמות. אספסיאנוס, שחיק עצמות זה גם אדריאנוס, אבל כן, הרומאים עשו לנו לא מעט צרות, ונעמד לפניו, קד קידה, שלום עליך המלך. הוא מברך את מחריב ירושלים. הוא מברך את מחריב ירושלים שהוא אפילו לא מלך. נכון. ומחריב ירושלים אספסיאנוס אומר לו, יש לי בעיה. אני יכול להרוג בן אדם רק פעם אחת, ואותך אני צריך להרוג פעמיים. למה פעמיים? פעם אחת, אתה נשיא סנדרין, אתה מנהיג בישראל, איפה היית עד עכשיו? 3 שנים אני נלחם פה, כמעט הרגו אותי בגמלה, ביודפת. הגעתי עכשיו לכאן, וכשכמעט הכל גמור, אתה נזכר לבוא? רק על זה מגיע לך מוות שעד עכשיו היית בירושלים ולא הצטרפת אליי. Mm-hmm. דבר שני, קראת לי מלך, אני לא מלך, אני גנרל. המלך יושב ברומא. ובעצם הוא מבזה את הקיסר בכך שהוא... הביזוי של הקיסר, רק על זה מגיע לך למות. ויוחנן בן זכאי עונה לו, יש לנו נבואה. הלבנון באדיר ייפול. ומה זה אומר? איך אנחנו דורשים את הפסוק הזה? הלבנון, בית המקדש שבנוי מארזי הלבנון, הגדול מכולם, ייפול רק בידי האדיר, המלך החזק ביותר בעולם, שהיום זה קיסר רומא. אני רואה שבית המקדש הולך להינתן בידיך? כנראה שאתה. אני מבין שאתה קיסר. איך שהוא גומר לדבר שעתות סוסים, נכנסים שליחים שהגיעו מרומא, ואומרים ככה בהתנשפות לקיסר. הקיסר מת, אומרים לאספסיאנוס, הקיסר מת. יחי אדוננו. ואתה, החליט הסנה, תהיה הקיסר הבא. מיד הוא אומר לו ליוחנן בן זכאי, תביע משאלה. מה שאתה רוצה שלך, אין ספק, חזל ידעו לספר לנו סיפור. כן. אנחנו פה בשיא המתח, נו אריאל. ואומר רבן יוחנן בן זכאי, תן לי יבנה וחכמיה, ושושלת של רבן גמליאל, ורופאים שירפו את רבי צדוק. במילים אחרות, מה הוא מבקש? את הרוח, את האנשים שנושאים את המסורת, את האנשים שיוכלו להמציא מחדש, לחשוב מחוץ לקופסה ולתת לנו את היהדות שבה אנחנו חיים עד היום. ובעצם רבן יוחנן בן זכאי הוא זה שנושא את עולם התורה ומוציא אותו מירושלים, ובזכותו אנחנו כאן. הוא דואג להקים מרכז חדש שיפיץ גם לגולה ברומא וגם באלכסנדריה וגם בצרפת, וייתן משמעות גם ללא מקדש. בלי לשכוח את המקדש כמובן, ובלי לשכוח את ירושלים. אריאל פוגלמן, אנחנו בעיצומו של תשעה באב, אבל הבאת לנו קצת נחמה לדעת שהסיפור לא מסתיים בחורבנה של ירושלים. תודה רבה לך שהיית איתנו. בשמחה תמיד. נמצאת איתנו דוקטור טובה גנזל, מהחוג הרב תחומי למדעי היהדות, באוניברסיטת בר אילן. טובה, תודה שהצטרפת אלינו. בשמחה. אנחנו כאן בעיר העליונה, בירושלים של הבית השני בסיט תפארתה, ועלתה השאלה, האם מישהו זכר את חורבן הבית הראשון, ואיך בכלל זכרו אותו? אנחנו מכירים את נבואת זכריה שמדברת, ששואלת את השאלה האם צריך לצום כשמתחילים לבנות, אבל האם בכלל היה ביטוי לחורבן הבית הראשון בימי הבית השני? שאלה מצוינת. אני אתחיל מהסוף, אין לי תשובה חד משמעית לשאלה הזאת. אנחנו באמת מתלבטים בשאלה הזאת כל פעם מחדש, ככה כשאנחנו, אני חושבת, שמים בתשעה באב, כי בעצם בחורבן הבית הראשון נקבעו עצומות לזכרו של החורבן, לא, של אותו החורבן, ואחר כך, 70 שנה אחר כך, קם הבית השני, ולכאורה
הצומות על חורבן הבית הראשון אולי היו צריכים להתבטל. של מה צריך שוב לצום על שריפת המקדש, הפריצה לחומה, על כל התהליכים שגרמו הבבלים עם הכל פסה. ואנחנו באמת שומעים את השאלה הזאת, כמו שהזכרת בספר זכריה. וזכריה תוך כדי הבנייה שואל, ככה נשאל על ידי מנהיגי העם, ההבקה בחודש החמישי נזר כאשר עשיתי זה כמה שנים? זאת אומרת, החודש החמישי זה תשעה באב, ובאים האנשים ושואלים, האם באמת צריך להמשיך לצום בתשעה באב? ומה אומר הנביא? הנביא עונה מין תשובה מפוקפקת כזאת, הוא עונה להם בהתחלה, כי צמתם בסופות בחמישי ובשביעי, וזה 70 שנה הצום צמתוניאני. זאת אומרת, התשובה הראשונה שלו היא, בכלל מה אתם שואלים אותי על תשעה באב? תשאלו אותי על צום גדליה. שזה מאוד מפתיע, מה אתה שואל, מה הם מחברים, נכון. מה הוא מחבר דווקא את צום גדליה לתשעה באב, אולי דווקא על צום גדליה, שזה רצח שנעשה ככה בתוך הקהילה היהודית, יש עניין להמשיך לזכור אותו גם לאורך ימי הבית השני, אולי זה ימנע שנאת חינם. אז מה התשובה? ואחר כך בפרק הבא הנביא שב ומתייחס לשאלה הזאת, והוא אומר, כה אמר השם צבאות צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים והאמת והשלום יעבו. או במילים אחרות, הוא מתכוון, זאת החלטה שלכם. זה תלוי איך אתם תנהגו בימי הבית השני. האם באמת עשיתם שינוי כזה משמעותי שהנסיבות שבגללם חרב הבית הראשון עכשיו הפכו להיות כבר לא רלוונטיות. וזה הוא אומר שהעם יוכל להחליט האם להפסיק את הצומות או שהוא רק מדבר מעניין, על ההתנהגות. מסכת תענית, שהיא מסכת מעניינת, קוראים לה מסכת תענית, אבל היא בעצם מציינת את הימים שבהם לא מתענים, או את הימים הטובים שחגגו לאורך ימי הבית השני, מציינת באופן מפתיע שני תאריכים שמפורש שאסור להתענות בהם. ואחד מהם הוא תשעה באב, והשני הוא לא פחות ולא יותר, צום גדליה. במסכת כתוב כך, מפני שכשעלתה גולה בראשונה, התקינו להם את יום תשעה באב, שיהיו מביאים בו קורבן עצים. חג קורבן העצים זה מין הזדמנות חגיגית לשתף את כולם בתוך מה שקורה בבית המקדש, גם אם אין לו כסף להביא, לא קורבן ולא שה ולא כבש. ומה זה הדבר הזה? בדיוק בתשעה באב? עושים חגיגה? לקבוע חג קורבן העצים? אני באמת חושבת שיש פה איזה הד לפולמוס. זאת אומרת, יש מי שרוצה להמשיך לצום, שמסתכל על הבית השני הזה כל השנים ואומר, זה לא זה. זה לא דומה לבית הראשון, זה לא דומה למה שבנה שלמה. כמו מה שחגי מספר לנו על הבכי של הזקנים. נכון, מי אמר שהקדוש ברוך הוא בכלל נוכח בבית הזה? ויש מי שאומר בדיוק הפוך, זה תלוי בנו. אם אנחנו נבטל, כמעט הייתי אומרת בכוח, בלקבוע דווקא שאסור להתענות ביום הזה, אז אנחנו נצליח לחזק ולבסס את הבית השני. ובאמת, אם את שואלת אותי מה קרה בשטח, אז אנחנו יודעים שהרבה יהודים נשארו בבבל, אנחנו יודעים שהייתה קהילה יהודית במצרים, אנחנו יודעים שהיו בבבל שהפכה להיות פרס, שהפכה להיות, זאת אומרת, אנחנו יודעים שבעצם היהודים לא הגיעו. יהדות התפוצות, אם צריך להגיד את האמת, היא התחילה לה בגלות יהויכין ב-597, והיא קיימת עד היום. היא לא באמת הוריד הפרופיל או קטנה. הסתכלו קצת מלמעלה על אנשי ירושלים. אולי, תראי, את יכולה לחשוב. מגילת אסתר, היא מתקיימת בימי הבית השני. מישהו פונה לבית המקדש, מישהו פונה לאיזה כהן, מישהו אומר, קרה פה משהו, בוא נרוץ לקריב קורבנות בירושלים. כאילו את יכולה לחשוב שבכלל אין מקדש בירושלים. יותר מזה, מרדכי מתואר לנו כגולה מירושלים, ואף אחד לא מגלה שבעצם כבר אפשר לחזור. נכון, ואני אגיד לך גם שלפני כן נחמיה, מה אנחנו יודעים עליו, לפני שהוא הגיע לירושלים, הוא ישב לו יפה היטב בארמון המלך הפרסי, וכנראה היה שם המכניס ומיוציא. זאת אומרת, באמת יש כאן איזו אמביוולנטיות גדולה בתוך הקהילות היהודיות, או הייתי אומרת בתוך ירושלים ובתוך הארץ, ביחס לשאלה האם זה הדבר האמיתי, האם זה באמת תקומה, האם יש פה באמת איזשהו שיקום למה שנחרב, ושמתבטא גם בקונפליקטים בתפוצות. ותספקי לנו אבל את הסקרנות, האם צמו? אני חושבת שמי שרצה לראות את המקדש הזה כבעל משמעות ומעמד, לא צם. זאת אומרת, הוא בעצם אמר, אני לא צם כדי להגיד שיש פה משהו רציני, שזה הדבר הנכון. ואולי כל מי שחי בתפוצות, ואולי מי שחי פה והרגיש שזה לא הדבר הנכון, המשיך לצום על הבית הראשון, ובעצם ביטא בזה שהבית השני אף פעם לא השלים את מה שהיה חסר. ואגב, גם בצום גדליה, במסכת הענית שמה, נקבע חג, שזה דבר מדהים. כי זה בעצם אומר, אנחנו
אנחנו רוצים שתפסיקו לצום גם על המקדש וגם על כל מה שהיה מסביב. ליקוי החברתי. ומי שמחליט להמשיך לצום אומר, אנחנו ממשיכים לצום גם על חורבן המקדש, אבל גם על זה שלא שיקמנו בעצם שום דבר שקשור במערכות היחסים בינינו. החברתיות. דוקטור טובה גנזל, אני מאחלת לך שמה שהקראת פה מהתנך יתקיים ונחזור לחגוג את קורבן העצים ביום תשעה באב. משהו מזה מתקיים כבר, אנחנו רחובות ירושלים מלאים אדם. נכון. תודה רבה לך שהיית איתנו. בשמחה. תשמע, יש משהו נורא מרגש בללכת פה בתוך הבתים של הכהנים, בלראות את כל השפע הזה, אבל בועז, הם לא ידעו לשמור, כי זה מלוכלך נורא. האמת היא מצמררת. אם חוזרים ליומניו של נחמן אביגד החופר, הוא מתאר בהתרגשות גדולה כיצד הוא בשלב מסוים בחפירה, הוא הגיע לכמות אדירה של אפר. ואמר לעצמו, למה היא לא נקטע את הבית כמו שצריך? והוא התקדם וחפר, ואז הוא גילה קורות צרופות, הוא ממש מתאר את השמנוניות. עץ של שרוף. עץ קורות, עץ שרופות, מן החורבן הנורא של ירושלים, וכשהוא חשף את אותם החדרים, הוא גילה את מה שאנחנו רואים כאן מאחורינו, כלומר, מה שנקרא פרסקו. מה זה פרסקו? פרסקו זה טיח צבוע, ואגב, אם היינו הולכים לרומא, או לפומפי, או לאיטליה, שיטה מאוד מקובלת. היינו מוציאים פרסקאות שכאלה, עם תיאורי דמויות כאן בירושלים, על פי העיקרון שאמרנו, אין תיאורי דמויות בפרסקאות הללו, פאנלים, דגמים גיאומטריים פשוטים. אבל מי שיש לו פרסקו בבית זה אדם עמיד מספיק בשביל להשקיע עמידים, בזה. אלה אנשים עמידים, הבתים הם בתים גדולים בכל קנה מידה, במקום פרימיום בליבה של ירושלים, וראינו את את כלי היומיום היפים שלהם, וראינו את רצפות הפסיפס, ואנחנו רואים כאן את הפרסקו. גם את הדוגמאות היפות על הקירות. הפרסקו הזה עבר שריפה, כן? זה לא סתם לכלוך. הפור הוא, זה לא לכלוך ראות. הפרסקו הזה נשרף באש הנוראה של החורבן. של תשעה באב, שנת 70 לספירה. כן. אז אני יש לי צמרמורת. האמת שגם לי. בועז, מה עוד אנחנו יכולים ללמוד ממה שראינו כאן על החורבן? כי ראינו מקודם ממש את הקורות עצמם, נכון? של העץ השרוף שנמצאו כאן. זאת אומרת, זה לא תיאור ממקום אחר, זה קרה כאן. והאש הייתה גם כן כאן. מה עוד אנחנו יכולים ללמוד על החורבן? מצאו פה עוד דברים? מצאו, לא כאן, בסמוך. מצאו עוד ממצא שהוא מצמרר לא פחות. יד אדם הוא בצמוד אליה כלי נשק. כלי נשק. של אדם שממש... ממש יד שעבדה במהלך רק אותם... היד. כן, יד, יד. אני חייבת לשאול שאלה. הרי היד הזאת בטח הלכה למעבדה. וכשהיא חזרה, מה גילו עליה? של מי הייתה? עד כמה שאני זוכר, זו הייתה יד של אישה. של אישה? כן. של החמה, כן. בירושלים במרד הגדול? שמצא את מותה באירועים האיומים הללו של חורבן ירושלים. שנת 70, קיץ 70. אז מצאנו מזכרת ממנה שאפשר למצוא אותה בבית שנקרא הבית השרוף, שהוא ממש כמה פסיעות מאיתנו, אבל במקום אחר, ומי שיבוא לירושלים יוכל לבקר גם בו ולראות, הוא יוכל לראות את היד? לשמוע את הסיפור הוא בטוח יוכל. לשמוע את הסיפור, את היד. ולראות אפילו קצת פחיות של בוסם מהתקופה שהייתה. זה ממש מפאר לאפר. וכאן ראינו את הקורות השרופות, ואולי קצת משהו על מטבעות של התקופה הזאת? אם כבר אמרנו נשים, רוני רייך, שחקר, הוא גם חפר כאן, והוא חקר פנים רבות של הממצא. הארכיאולוג רוני רייך. הארכיאולוג פרופסור רוני רייך. הוא שם לב לכך שיש טיפוסים מסוימים של ממצאים שמאפיינים נשים בממצא הארכיאולוגי, כמו משקולות של פלך. אז אם נסתכל יחד כאן בתערוכה, נוכל לראות משקולות של פלך. מה זה משקולות של פלך? זה מין חפץ שנראה קצת סתמי, חפץ מעוגל,
עשוי מחומרים שונים, הוא יכול להיות ממתכת, יכול להיות מזכוכית, יכול להיות מעצם, יכול להיות מאבן, הוא משמש כמשקולת שתפקידה לתת תנופה לפיסת עץ קטנה, אנכית, והתנופה הזאת, התנועה הסיבובית שלה, יוצרת מתוך הצמר, הופכת את הצמר טובה בעצם, את החוט. זו פעולת התביעה של הפיכת הצמר לחוט, שבאמצעותו אפשר להכין בגד או טקסטיל. שזאת הייתה מלאכה של נשים, צריך להגיד. זו הייתה מלאכה של נשים בכל התקופות, וגם בירושלים של בימי האחרונים, וכאן בשכבת החורבן מצאו לא מעט משקולות שכאלה, אז כדאי מאוד לבוא כאן ולהתרשם מהחפצים שבתערוכה. בועז, מה קרה לאותם יהודים אחרי שהם יוצאים מכאן, גולים מירושלים, לאן הם הולכים? תראו, חלק גדול מוצאים את מותם בקרבות, אחרים מוצאים את נשבים ומוצאים את מותם בזירה, בקירקוס או באמפיתיאטרון, מול אחד מול השני, מול חיות טרף, כן? כדי לשעשע את הכובש הרומאי. דיברת בעצם על מסעות שעשו איתם בדרכם לרומא, זה היה חלק מהעניין, משחקי שעשועים עם השבועים? משחקי שעשועים בזירה, הכוונה לקירקוס או לאמפיתיאטרון, שם הם מוצאים את מותם כנגד אבל חיות. אבל זה קרה ברומא. זה קורה גם כאן בארץ ישראל, בקיסריה, באזור הכנרת. אבל אני חייבת, למרות שזה קורה גם כן. בכנרת, בוא, אז אני רוצה להזמין אותך, לנסוע איתי רגע לאיטליה, לשער טיטוס, ולראות מה קורה שם לגולים. כן, אנחנו בהחלט ניסע יחד לאיטליה, אבל אז בוא, עכשיו, בזה הרגע, אנחנו בוא נסתכל מה קורה בשער טיטוס. תודה רבה, פרופסור בועז ליסו. בוא נראה את זה. בבקשה. רגע, עכשיו, יש לי תוספת מאוד חשובה, אם אמרנו איטליה. אלא אם, תראו. אם את מקצבת את הסגיר שלך לדקה. כדאי שאני אגיד את זה כאן, כי פשוט זה עומד לי על הלשון. כן, אבל השאלה היא איך נחבר את זה אחרי זה. אחרי זה תחליטו, אבל אני אעשה את זה קצר. אני אעשה את זה קצר, כדאי. נשלם את זה בהקלטה, זה השאלה. מה זה משנה? זה כל המוזרות, כן. נו, כן, קדימה. יוחאי. בהמשך לשאלתך, רעות, כן, זה עובד, מקליט, מצלם. בהמשך לשאלתך, יש לנו עדויות אפיגרפיות, כתובות, מצבות, המלמדות אותנו על גורלם של יהודים שנשבו, הגיעו לאיטליה כעבדים, ולימים הם שוחררו ונקברו קבורה מסודרת. אז אנחנו מכאן לשער טיטוס ברומא. אנחנו הגענו לתחנה האחרונה של גולי יהודה, ואנחנו נמצאים מתחת לקשת טיטוס, או כמו שקוראים לה בדרך כלל שער טיטוס. הקשת נבנתה לפני 2000 שנה, הקשת נבנתה על ידי דומיציאנוס אח של טיטוס. אנחנו יכולים לקרוא בחלק העליון של הקשת שהסנאט והעם הרומאים מקדישים את השער לטיטוס האלוהי, בנו של וספסיאנוס אוגוסטוס האלוהי. השער נבנה בסביבות 80-81 לספירה ונבנה כהעלה לטיטוס. ברומא היו מעל 30 שערים, השערים היחידים שנשארו עד היום הם שלושת השערים שאנחנו רואים כרגע, שער אחד שנמצא מאחרינו, שער טיטוס, שער קוסטנטינוס ושער ספטינוס סידרוס. השער של טיטוס הוא נחשב לשער העתיק ביותר שהגיע אלינו עד היום. שער טיטוס, מה אנחנו רואים בשער? אחד הדברים המפורסמים ביותר, באמת זאת התבלית שנמצאת מאחרינו, ואנחנו נוכל לראות את כלי בית המקדש שנכנסים לתוך העיר רומא. אנחנו רואים את המנורה שבעת קנים המפורסמת, נוכל גם כן לראות את שולחן הפנים, את חצוצרות בית המקדש ואת המחפות, אוקיי, שמובילים. ביום תשעה באב יושבים מתפללי בית הכנסת הגדול על רצפת המעבר הימני כמנהג האבל למחליף את מושבו בבית הכנסת. מעניין, כל אחד מהמתפללים מחזיק נר בידו שמשמש למעקב אחר הקריאה. בסוף תפילת ערבית המתפללים מכבים את הנרות מלבד זו של החזן, ומדי שנה בשנה הם שומרים על בדלי הנרות בהם עשו שימוש בתשעה באב כדי להדליק את החנוכיה. מה הסיבה? הסמל כצעד ראשון מחורבן
לשיקום. מרומא, הפורום וקשת טיטוס, השיטור בחזרה אליי חירות לירושלים. תודה רבה לך גיא, שהיה איתנו בשער טיטוס. עברנו מסע מופלא בבטן האדמה של ירושלים ברובע ההרודיאני. פגשנו את אותם תושבים שחיו כאן לפני 2000 שנה ושמענו על ההתחבטויות שלהם, האם לצום על החורבן או שמה הבניין החדש מספק. גילינו שלמרות שהחברה הייתה חברה כל כך מיוחדת ואפילו עשירה בהרבה מאוד מובנים, היא בהחלט הייתה חברה שסועה. ושנאת החינם היא זו שבסופו של דבר הביאה לחורבנו של ירושלים, כאשר בעצמנו הרגשנו בידיים את חורבות ירושלים השרופה, את פיסות העץ ואת הקירות שנאכלו באש. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בשידור המיוחד של ערוץ 20 לכבוד תשעה באב. אנחנו מכאן, מליבה של ירושלים, מאחלים לכם שכל המתאבל על ירושלים יזכה ויראה בבניינה. כל טוב.